اخصاب. من ماتت وات اي بيني كسيم سيسة توي لمات من دات سو نكراب بسيم توت دك توت دكليب إن كموخن ישנו הטוי למעלה מן הדעת הזה, הוא שטות דקדושים, והעניין הוא די נמרות העולם אמרו עליו על רבין, על רבין, על רבין, וזה בר אליי, שהיה בחתונות, הוא היה לוקח בד של אדם, ובחתונות הוא היה רוקד עם זה. מרקד לפני הקלה בחתונות וכולו, ורב שמואל בר רב יצחק מרקד עד לשלוש בדין, הוא היה עושה עם האנשים להטוטים. הוא היה זורק עדיין אחר כך תופס עוד ועוד פעם זורק ועוד פעם תופס ועוד פעם זורק. אמר רב זירו, כמח שפלן סבא, שמזלזל בכבוד תלמיד החכמים ונוהג קלות ראש בעצמו. הם היו בטוחים שהוא מבזה אותם. למה? כי זה לא הגיוני שתלמיד חכם הוא עושה את זה בחתונות, זה לא הגיוני. וכנח נפשי, אחרי שהוא הסתלק, איפה כמוד עוד דנורו, בן דידי לכל עלמה וכולי. אז אחרי שהוא הסתלק לבית עולמו, אז עמוד של אש הפסק בין המיטה שלו לכולם, עמוד של אש. ואז הם הבינו שהוא עשה שטות דקדושים.
Helemaal gebleven. En Ben zo geklon. Hoe kan ik dat doen?
to sub B. Так юдхэд авал мачэн багадо согу ефтонсэ юдфан бан согу кудол לגבי הקודש ברוך הוא שהוא למעלה מן השכל והדעת ולית מחשוב התפיסו בכלל הכל כפתיעים מסלו יסברך כתכתיב ואני בבר ולא ידע באמת הייתי מרח וגולמר כלומר ובזה שאני בר ובהמות הייתי עמך זה בכדי להגיע לעצמות שסבורך ואז ידי ביט לרושן שלמעלה מטעם ודן ודעת ולא חניק רפחינו מדלגו זו בשם שטות וזהו גם כן מה שנופי הוא נקרא מסוגה, למה? וכמו שכתוב מעמדו הבא המסוגה הזה, למה? כי הנה בעת התגלות הנבואה היה צריך להיות בהתפשטות הגשמיות והיינו לתפסנו את השכל והמידל ולהיית בבחינת ביטל שלמעלה מטעם ודעת וזה יוגם כעניין לנפסות את הלבוד של בית הנבואה וכמו שכתוב בשאול ויפסות גמו את בגודו ודנבי למה? כי הלבושים הם באים מצד חתן אין שדעת. למה כלפני אחד כתוב שהם היו עורמים? ועל ידי חתן שדעת, אז אחר כך הם הבינו שהם ערומים והם התלבצו. אז התחדש עניין הלבשים. וידוע די כרחת והגש המעורב בסתור בטוב ורע. וכתיב וידעו כערומים הם נתחדש בהם הרגש המעורב בטוב ורע שזה גם כן עניין הלבושים הארגש המורה בטוברה ובשורצו והארגש השכל והמידים ולא כן בעת הנבואה היה צריך להיות התפשטות של הלבושים שאוין ינפשטות והרגל הפעם הפשוט את הרגל לשכל המידל והיינו להיות בבחינת בית לקוחות והחושים וכמבויר ברמב״ם
ordentlich beschlossen, als Jule zu tun. Wer bedroht das Film, Macharen hat etwa dort mit doch erzählen für den Rambam. Wer bedroht das Film, als war das dort die Gamken, die Kanäts, la Rund. אז מה הרמב״ם אומר בלכות יסוד התורה? מצד הדת לדע שהקדוש ברוך מנבא נ"א והנבואה חלה על חכם וגיבור מתגבר על ישראל ונשרו מתגבר עליו בשום דבר וכמובן שם ברוך הוא ולא כן נקרא בחינתו שטות למה? כי שאתה הטיה למעלה מן הדעת והסוגון ולהיות שעבר את זה במשכן ומקודות ולאף חוסו חול לנהלו שהחוסך עצמה הוא יאיר והיינו די מהשטות דלמוס יהיה בבחינת שטות דקדושה ולא כן היה המשכן מעשן שיטים דווקא והיינו הלמעלה והיינו למעלה מן הדעת המתברר בנאצל מן הלמטה מן הדעת וזהו באנשו למקדוש ושוכן שבן שלכם בתוך כל אחד ואחד וזה בא לידי עבדת שאדם ועבדת הברורים שלו שפועל להפכו חוסכו לנאורו, להפוך את החוסך לאור. ודרך אגב, נראה לי שכתוב את זה בתניא, שאחד התנאים עלה להיכל להיכל של רב שמעון ורשב"י אמר שמי שנכנס להיכל שלי הוא אחד כזה בלשוננו ואחד כזה שהפך את שהפך את החושך לאור ואת המר למתוק אז רק הוא רצה להיכנס להיכל שלי בגן עדן וזה כתוב פה והיינו להפוך את הלמטה מן הדעת. דולם פון ולט, שיהיה מזה למעלה מן הדעת. למה? די סנם.
kwam het wel bij hem zo. Ik wil wel zeggen. Vele als u tot wilt wat voor meulen ik mag ook ze bestie met die moeten mijn komen le vrienden van de gatolam ook mag begonnen jongen. Mij begaan mijn niemand. Waardoor me begonnen in het neemtruchem le of ga. En dat de mannen me inderdaad bearbeiden. Ook maar de rachmans wel. Het mannen de gul of het mannen de antenne. In de zaterdag in Zuidland, in de kopijn bij het met mannen. We gaan met zorgen over de leedtastig bij Matomaton. Matomaton in het mannen, eilig pijaroven bij het. Niet dat je me bij het. Wilt in de dag in Klaalbeko. Het mannelijk wereld verstreeg het vele hem ken. Lijm en kebben. Gaan te bezorgen
Nothing. We don't got the coffee and the tobacco. Rally day, the bread, la soja, the stout, the nest, the bam, the bamit, un dem coch, fun vet, el lacruzo, bekim, Zero. Van Michelin. En die stellen kijken wat ik kunt brengen. We kunnen van mijn. Ze meer om met golen. En dan zeggen we kunnen mijn. Kijken we over een stort batterij. Die mannen met de verdachte de knussen. Ook maar afsluit dat we regent en zeggen van midden. Beter nevoer. En mijn kalmeerde zitten. Het afgehouden tot de lemmende. Leef tot de kruis. Waar de rechter bij we de schoolen gaan weggen. Wen de gemoren tot je het dalen weer. Hé, zijn de gelijke gezond. Gemaakt nog snappen te gelukkig zijn. We hebben het wat te zien. En mekaar om me goed zijn. Net geen. Het is gelukkig nu. En de gemoren die bent ik wel gedoela. Ze. Mekaar bebokker. Und da fühlen die Schneck auf Teben. Wir gaben die Schneck auf Dalle Teben. Schneck auf Dalle Teben, ne? Ein Lullen, ne? Lad morgen, ne? Kein Ball, Tanja. Und da fühlen die Schneck auf Dalle Teben. Kein Kolano Berchert. לתבד עם הרבי ועם הרמב״ם כמובן בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדוש השלישי ותכף ומיד ממש